דיירים רבים מקדמים בשנים האחרונות ביצוע פרויקטים של תמ"א 38 בבנייני מגורים, אבל מה קורה כשלא כל השכנים מעוניינים בפרויקט? אלישע בן קימון מביא פרטים על דיירת סרבנית שגררה את שכניה לבית המשפט, אבל יצאה בינתיים כשידעה על התחתונה. בזמן שהבנייה בשטח נמצאת במצב מתקדם, פרויקט התמ"א 38 ברחוב ביאליק שברמת השרון עדיין מתנהל בבית המשפט. בבניין המדובר יש 18 דיירים, כולם הסכימו לשיפוץ, חוץ מאחת. דיירת בקומה העליונה שהתנגדה לכל התהליך, היא שהגישה תביעה משפטית נגד העבודות, ובשבוע שעבר פסק בית המשפט דווקא נגדה. ההחלטה שניתנה על ידי בית המשפט המחוזי היא החלטת ביניים בסעד זמני, היא לא מכריעה את התביעה בתיק. בכל ענייני התמות למיניהן לא ברור מה כוחו של האזרח הבודד שבוחר להתנגד. ישנה דעה רווחת כי מספיק הסכמה של כ-80% מכלל הדיירים, אבל כאן המצב לא ברור. המחוקק קובע שדרוש רוב של 100% על מנת להוציא לפועל תוכנית שכזאת. אני מכיר דיירים שהתנגדו, הגישו את בקשות לצווי מניעה. ברוב המקרים הם חטפו על הראש במידה והם הבינו בסיכומה של דבר, השופט התרמה רמזה להם שאין להם עילה לעניין הזה. בין היתר טוענת הדיירת כי פשוט שכחו אותה בכל ההליך, ועכשיו אחרי הגשת התביעה נזכרו להתחשב גם בה. כעת היא מבקשת חלק בדירות בקומות העליונות שאמורות להישאר בידי הקבלן. הדיירים הסרבנים בדרך כלל בסופו של יום, אם אתה ממש יורד איתם לפרטי הפרטים, הם תמיד רוצים יותר, הם חושבים שמגיע להם יותר. אני חושב שאם נותנים להם משהו, זה חמור. לא יכול להיות שרוב יכפה דעתו על המיעוט, והמיעוט יחשוב שלא עומדת לו זכות להתנגד, כאשר הזכות הזאת מעוגנת באופן מפורש בחוק המקרקעין. המקרה של הדיירת מרחוב ביאליק יכול להיות מקרה בוחן לסיטואציות דומות הנוגעות לתמ"א 38. משמעות הדברים היא שאזרח בודד יוכל לעכב או אפילו למנוע הליך של תמ"א בבניין משותף. יש לזכור, זה לא זכות קניינית אבסולוטית, אתה גר בדירה, יש לך זכויות, יש לך גם חובות מול יתר הדיירים. עורכי דינה של הדיירת מתכוונים להגיע עד לבגץ.